שתוכל לה לשמיים נפשי עולה, טרם נסתיימה דרכה כאן בעמק המבוכה. לא הגעתי לעת שיבה כי נפלתי קורבן איבה, לא אדע חוויית לידה כי בלב רסיסי פלדה. לא נתן לי רעול פנים לעולם להביא בנים, לא הספקתי להיות לאיש, גוף מונח בשולי הכביש. הערבי מחסנית שלף ובורח מפני מגב, כבר בדרך כוחות הצלה לשמיים נפשי עולה. אבל היא תתבייש מאוד לעמוד מול כיסא כבוד, נכתפה היא ניצן טרי, גם לא פרח ודאי לא פרי, חומר גלם ילדה נערה, אין בכלל יצירה גמורה. לא נתת לה תשע שעות להשלים בתיקון מידות, לעצב צלם אלוהי, אנא קח אותך אישית.